לשמחה לציבור הנכבד, היקר והחשוב. ימי הסוכות, זמן שמחתנו, ושמחת בחגיך, והיית אך שמח, אומר השפת אמת, אם ושמחת בחגיך בשבעה ימים, אז והיית אך שמח, כל השנה כולה, מקור השמחה, מגיע מחג הסוכות. אבל זו לא רק סגולה, אלא גם זוהי תכונה שמפתח האדם כדי שיוכל בהחלט להיות שמח כל השנה כולה. אז אנחנו בסוכות, זמן השמחה, שמחת הבעלי תשובה. מדוע שמחת הבעלי תשובה? מצינו עשרת ימי תשובה שבהם האדם הוא שב בתשובה. מה הכוונה לשוב בתשובה? מתוודע על העבר, מתחרט על העבר, הוא מקבל על עצמו לגבי העתיד. אין המטרה שאדם רק יתחרט על העבר, אלא יקבל על העתיד. לקבל על העתיד זה לא דבר פשוט, זה לא דבר שהוא קל כל כך. גם זה דבר מהותי מאוד. כוח הבחירה של האדם, שהאדם יכול להגיד לעצמו, רגע, אתמול טעיתי, אתמול היו לי הרגלים רעים, אתמול היו לי מידות רעות, אתמול הייתי האדם שחושב רע, ובכל אופן כן, זה אפשרי, אפשר לשנות. הרי ענני הכבוד למה מגיעים? בזכות מי? בזכות אהרון. שהרי היינו שלושה פרנסים טובים, אומרים חז"ל, בזמן המדבר. משה רבינו המן, מרים הבאר וענני הכבוד, זה אהרון. אז אנחנו עושים את הסוכות כנגד ענני הכבוד. מה אנחנו עושים כנגד המן וכנגד הבאר? לא עושים כלום. מה, בליל שבת אולי כנגד המן, אבל לא עושים הרבה, נכון? מדוע? מפית מלמעלה. או, אז אתה אומר, זה מה אנחנו עושים בליל שבת כנגד המן. אנחנו לא עושים אבל חג כנגד המן וכנגד הבאר, אבל כנגד העני הכבוד, כן, מדוע? יש לכם תשובה מדוע? או, התשובה אחת, טוב מאוד, אתה אומר, אפשר להסביר פשוט מאוד, היות ומן ובאר זה אכילה ושתייה. פד במלח, מים המסורה, אז זה לא פד המלח, זה כל הטעמים, וזה לא מים המסורה, זה כמה שאתה רוצה, והשקית את העם וגם את בעירם, אבל בכל אופן, אז זה הבסיס, אם זה הבסיס, על זה מה שנקרא, על זה חייבים. אלא מה? על המותרות, אז זה עושים חג. אבל רגע, בסדר, זה פשט, אבל אתה צודק טוב מאוד מה שאתה אומר, אבל מה יותר עמוק? אז אמת, כידוע, הביור המפורסם של הגאון מבילנה, מכירים את מה שאומר הגאון מבילנה? הגאון מבילנה אומר, מה פתאום אתה עושה חג? סוכות זה זכר לענני הכבוד. ענני הכבוד זה היה ביציאת מצרים. אז אולי נאכל את המצה בסוכה בתדווה בניסן? לא? מה זה? למה לא מתאים חג המצות עם חג הסוכות? וחג הסוכות גם יצאנו ממצרים. כן, אז תאכל בתדווה בניסן, תעשה זכר ככה. גם לעוגות מצות שיצאו ממצרים, ותעשה זה גם בסוכה. אגב, גם המזג אוויר לא רע, לא? בסדר, מתאים לך. בניסן, תדווה בניסן. מה אתה אומר? יש גם יותר זמן, מיום כיפור עד סוכות, פה יש לך הרבה זמן, מראש חודש ניסן, כבר תתחיל להכין את הסוכה. הכל ביחד, מה רע שהכל ביחד? מה מפריע לך שהכל ביחד? אתה אומר שכיפור וסוכות הכל ביחד. אז ציבור יקר, בואו ותשמעו רעיון נפלא מאוד. אתם יודעים מהי השמחה הגדולה בסוכות? השמחה הגדולה בסוכות היא על מה? על ענני הכבוד. ומה היו ענני הכבוד? מה מיוחד בענני הכבוד? אז אמרתם הסבר אחד יפה מאוד, מה הסברתם? מן ובאר זה המינימום לאכול ולשתות. אבל ענני הכבוד זה המותרות, אבל יותר עמוק. מה המשמעות של ענני הכבוד? אתם יודעים מה המשמעות של ענני הכבוד? התשובה היא, בני ישראל, כאשר הם חטאו בחטא העגל, ענני הכבוד עזבו אותם. אין יותר ענני הכבוד. אתם שומעים? זה מה שנאמר בו. הזכרתם את זה הבוקר? בשיעור פרטי זה הוזכר. אז אם כן, ענני הכבוד, הם הלכו בחטא העגל. ענני הכבוד הלכו בחטא העגל, נכון? טוב מאוד. ומה זה יום כיפור? מה זה יום כיפור? יום הכפרה על מה? על חטא העגל. אז מוישה רבינו ירד מתי? יום כיפור. אז ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויומר עליהם. מה הוא אמר להם? צריכים עכשיו להביא תרומה למען המקדש, נכון? אז מיום כיפור
חטא העגל, למחרת יום כיפור בהיקל משה, ואז ויביאו את התרומה בבוקר בבוקר, אז משה רבנו מדבר ביוד א', בבוקר הבוקר בבית ג', יוד א' מתחיל לבנות, תדבב בנוי, תדבב מה קורה? חוזרים עני הכבוד. בעצם יוצא שבתדבב זה סוכות חזרו עני הכבוד אחרי הכפרה על מה? על חטא העגל. אם כן יוצא שסוכות זה המשך הכפרה על חטא העגל. עכשיו לפי זה אתם בטח יודעים מה כתוב של הפסיקתא. הפסיקתא מה כתוב שם? כתוב שם מדוע אנחנו עושים יום כיפור אחרי סוכות. מדוע? סליחה, סוכות אחרי יום כיפור. מדוע? מכיוון ששמה נתחייבנו בגלות מתי? ביום הכיפורים. רגע, לא הבנתי, יום כיפור עשינו תשובה, לא? אז למה התחייבנו גלות? יום כיפור עשינו תשובה. אז מה כתוב שם? שמה נתחייבנו בגלות ביום הכיפורים, אז נצא לגלות יזומה. איפה הגלות היזומה? בתוך הסוכה בעצמה. יצאנו מדירת קבע אל דירת ארעי. נפלא מאוד. אז אנחנו בחרנו לצאת מדירת קבע אל דירת ארעי. יפה מאוד. את זה אנחנו עושים. זה גלות יזומה. אבל למה גלות? למה גלות? הרי עשינו תשובה, נכון? עשינו תשובה כבר. כי ביום הזה יחבר עליכם, לתאר אתכם מכל חטאותיכם. לפני השם תתארו, אז על מה אנחנו מדברים עכשיו על גלות? למה גלות? כתוב בזוהר פרשת אמור, שהשטן המקטרג הוא כמו עשיו שרדף אחרי יעקב. אבל אז מתי עשיו עזב את יעקב? וישוב עשיו את דרכו, סעירה. מתי זה? מתי שנשלח הסעיר לעזאזל ביום הכיפורים, בזמן יום כיפור, זהו, הסעיר כבר לא נמצא. עשיו לא נמצא עוד, המקטרג לא נמצא עוד. אז אם ככה, מדוע אנחנו צריכים ללכת לאחר מכן לאיפה? אל תוך הסוכה. איזה כפרה אנחנו זקקים שיוצאים לגלות יזומה? ויותר מכך, אתם שומעים? הגלות היזומה הזאת, זה זמן שמחתנו. איך בדירת הרי זמן שמחתנו? איפה השמחה צריכה להיות? בדירת הרי או בדירת קבע? בדירה בבית. שם הסגן, נכון? שם הכל. לא צריכים כותל יתושים בעסוקה. טוב מאוד. אז בכל אופן, מה אנחנו אומרים? איפה עוד השמחה? דווקא בגלות הזאת, אם מדוע? התשובה היא מכיוון שבעשרת ימי תשובה, זה ימים נוראים. ימים נוראים זו תשובה מאהבה ומאירה. תשובה מאירה, והרי תשובה מאירה, מה היא גורמת? שכל הזדונות הופכים להיות כמו שגגות. אבל כאשר עושה האדם תשובה מאהבה, מה קורה? הזדונות הופכים להיות כמו זכויות. תשמעו דבר נפלא. חתם סופר, בסוף פרשת כי תצא, בהפטרה שלו, חתם סופר, בהפטרה של פרשת כי תצא, אומר ככה, צריך הבעל תשובה להאמין, שנבלות וטריפות שהוא אכל כשהוא היה לא אדם שומר מצוות, אחרי שהוא עשה תשובה, איך נחשבים אותם אכילות של נבלות וטריפות, איך זה נחשב? איך? כמו קורבן פסח בשעתו. שמעתם? הוא אכל נבלות וטריפות באיזה מסעדה בחוץ לארץ, חזר בתשובה. איך זה נחשב עכשיו? כמו קורבן פסח בשעתו. וכל בתי התיאטרון שהוא הלך להם, עכשיו זה נחשב כמו מה? כמו הליכה לבית המדרש. כך אומר, החתם סופר, כך צריכים להאמין שהתשובה זה מה שהיא עושה. קשה להאמין, אבל זה כוח התשובה. יש כוח אדיר לכוח התשובה. ציבור יקר. אם כן, בסוכות אנחנו שמחים על מה? בסוכות אנחנו שמחים על זה שהקדוש ברוך הוא נתן את כוח התשובה, אבל שאנחנו צריכים להאמין בכוח התשובה. אתם יודעים למה? כי אנשים לא כל כך מאמינים בכוח התשובה. אומרים נכון, הוא חזר בתשובה, אבל מאוד מתסכלים את עצמם, ביקורתיים כלפי עצמם, ממורמרים, כמה זה אמיתי, כמה באמת זה בעל השפעה מה שחזרתי בתשובה. אז הוא עשה מעשה, אבל הוא עדיין, נקרא לזה, יורה לעצמו ברגל, בביקורת, בתסכול ובמרמור, שלא כלפי עצמו. אמרנו, אהרון בזכותו באו ענני הכבוד. זוכרים? אמרנו שלושה פרנסים טובים, אהרון בזכותו ענני הכבוד, משה רבינו אמן מרים הבאר, נכון? אז אהרון בא בזכותו ענני הכבוד. אומר המדרש, מה היה עושה אהרון? אהרון היה אוהב את הבריות ומקרב אותם לתורה, אומר את המשנה הבאבות. אומר המדרש, איך היה עושה דבר כזה? מה הוא היה עושה? היה ניגש לבן אדם,
ובנם אתמול עשה עבירה, אתמול חטא, היה ניגש אליו אהרון, ידע שהוא חטא, מה עשה? פרגן לו, מדבר איתו, מעודד אותו, מחזק איתו, מתחבר אליו. היה אומר אותו אדם לעצמו, אם אהרון היה יודע מה עשיתי אתמול, הוא לא היה רוצה לדבר איתי בכלל. אבל אהרון מה היה עושה? היה מדבר איתו. מדוע? כמו רצה לרומם אותו. מדוע? כמו רצה להגיד לו, אדוני, כל מה שאתמול נפלת, כל מה שאתמול נכשלת, זה לא אתה. זה הרובד החיצוני שלך. אל תראו לי שאני שחרחורת, למה? זה לא אני, השמש, חד פעמי, זה לא אני. אז אם כן, מה אהרון רצה להראות לבני האדם? יש לך כוח, יש לך עוצמה, אתה יכול לעשות שינוי. אז אהרון ניגש לבני האדם, וכך היה מחזק אותם. ואז מה יוצא? אתמול האדם עשה עבירה. איך הוא עשה עבירה? מחשבה, הדיבור, המעשה, או המידות הרעות שלו, כעס, קמצנות, אדישות, עצלות. אז עם המידות שלו הוא עשה עבירות, או עם המחשבה שלו, או עם הדיבור שלו, או המעשה שלו. מה אהרון אומר לאדם, אדוני, כל זה מה זה? מידו בד, מידות, מידו בד, הכל זה רק חיצוני. זה רק החלק החיצוני שלך, זה הבגדים שלך. בדיוק כמו שאדם יכול להחליף את הבגדים שלו, כך אדם יכול להחליף את ההתנהגויות שלו, את הדיבורים שלו, את המחשבות שלו, וגם את המידות שלו. אתה צודק שלהחליף בגדים לוקח דקה וחצי. אולי לבחור אותם לוקח שעה וחצי, אבל להחליף אותם לוקח דקה וחצי. אבל להחליף את המידות לוקח אולי שנה וחצי. אבל זה אפשרי. יש עם מי לדבר. מה אהרון מלמד את האנשים? הוא מקרבן לתורה. מה זה מקרבן לתורה? הוא לא מקרב את התורה לבריות. אתם יודעים, היום הרבה אנשים אומרים, אני מחפש את האמת, אני מחפש משמעות לחיים, מחפש את האמת, כל אחד והאמת שלו. כמה אנשים אומרים כל אחד והאמת שלו? כמה אנשים אומרים כל אחד והאמת שלו? אדם רוצה לעשות משהו בהתנהלות בין שותף, בין אחד לחברו, בין שכן לשכן, בין בעל אישה, כל אחד והאמת שלו. זה שטות, מה זאת אומרת כל אחד והאמת שלו? אמת יש לכל אחד או אמת יש אחת? אמת יש אחת. אתה רוצה להגיד משהו אחר, אתה רוצה להגיד כל אחד והרגש שלו, אתה רוצה להגיד כל אחד והצורך שלו, אתה רוצה להגיד כל אחד והרגשות שלו, זה אני מסכים איתך, אבל כל אחד והאמת שלו? אמת יש רק אחת. אבל מה עושים בני האדם? היום יש איזשהו סל גדול, אוסף גדול של אמיתות. אתה יודע מה זה האמיתה? אקדמיה זו אמת, צער בעלי חיים זו אמת, הפגנה ביום כיפור בדיזינגוף זו אמת, כל אחד והאמת שלו, כל אחד המציא כל מיני אמיתות. ואז מה? היום הוא, יש לו יצר של קנאות, מחר יש לו יצר של אדישות, מוחרתיים יש לו יצר של סקרנות. אז כל פעם, לפי המידה, התכונה והיצר שיש לו, לפי זה הוא בוחר את האמת שלו. בעצם זה לא אמת, זה ביטוי יצרים של האדם. אמת זו לא תכונה שמבטאת מה שאני מרגיש, אמת זו תכונה שאני נכנע אליה. אם אני מבטא מה שאני מרגיש, קוראים לזה ביטוי הרגשות. האם הרגש עקום ישר, מעוות או לא, זה כבר שאלה נוספת. אבל זה נקרא ביטוי הרגשות, זה לא נקרא אמת. כל אחד והאמת שלו זה כבר לא אמת, זה שקר. אין כל אחד והאמת שלו. יש כל אחד והרגשות שלו, יש כל אחד והמחשבות שלו, יש כל אחד והדיבורים שלו, אבל אין כל אחד והאמת שלו, יש אמת אחת. שאלה היא כמה אתה נכנע אליה, לא נכנע אליה, בסדר. אין בעיה, זה כבר שעה נוספת, כל אחד והדרגה שלו, אבל אמת יש רק אחת. אז אתה יכול להגיד כל אחד והרגשות שלו. אנשים היום עסוקים הרבה בלבטא את הרגשות שלהם. מה אני מרגיש? איך אני מרגיש? אנשים בטוחים שאם אני מרגיש הרגשה מסוימת, אז זה מה שאני מרגיש, אני לא יכול להתגבר עליה. זהו, זה אני מרגיש! היום אתה אומר לבן אדם, בוא תעשה לי טובה כך וכך. עזוב, זה לא זורם לי, זה לא טבעי לי, זה לא אני, זה לא מתאים לי. מה הקשר? מה? בגלל שאתה לא מרגיש, אתה לא יכול לעשות? תשאלו בן אדם בדיכאון, אולי תעשה משהו, לא, זה לא מתאים לי. אבל לא מתאים לי, אז זה ישאיר אותו בדיכאון יותר ויותר. תקום, תעשה, תפעל, צא מחוץ לבית. תיזום, צור קשר, תעשה משהו, תתגבר על הרגשות. לא, זה לא מתאים לי. הפוך, ככל שהאדם הזה יהיה מקובע ונאמן לרגשות שהוא יסבול יותר ויותר. למה? כי הוא מאמין רק לרגש. אני לא אומר להתעלם מהרגש, אבל אני לא אומר גם להיות משועבד לרגש. צריך למצוא את האיזון בין השניים. נכון, יש את הרגש, אבל צריך למצוא גם כן מערכת שהיא מוציאה את האדם מבית האסורים של הרגשות שלו. האדם הוא יותר מהרגשות שלו. זה מה שאהרון בא ואומר. תדעו לכם, המחשבה והדיבור והמעשה שלכם בני האדם, זה לא חזות הכל. המידות, זו לא חזות הכל. האדם הוא יותר מזה, הוא יכול להשתנות. כך היה אהרון מרומם, כך היה אהרון מעודד ומחזק את מי? את בני ישראל. כך היה עושה אהרון. מסתדר עד עכשיו?
אז תראו דבר נפלא. מה היו עושים מעני הכבוד לבגדים של בני האדם? מה היו עושים מעני הכבוד לעם ישראל במדבר? מה היו עושים? מחפשים, מגעצים, מטפחים אותם כמו שצריך, נכון? עכשיו בואו ונחזור אחורה. אמרנו, המחשבה, דיבור ומעשה של האדם, והמידות של האדם, זה האדם או שזה הבגד שלו? זה הבגד. אז מה היה עושה אהרון? מראה להם כמו את הבגד, אפשר להחליף גם את המידות, מחשבה, דיבור ומעשה, אפשר להחליף. קשה, אבל זה אפשרי. זו הבחירה שיש לאדם. תראו כמה זה מתוק. אז אהרון, מה היה עושה? מראה לבני אדם שאפשר להחליף מחשבה, דיבור ומעשה, כי זה רק בגד לנפש, אבל זה לא הנפש. אז כך, מה היה קורה? בזכותו הגיעו עני הכבוד. שמה היו עושים עני הכבוד? היו מגעצים את הבגדים של בני ישראל. שמתם לב איזה מתוק. מה שאהרון היה עושה לבני האדם, הוכיח להם שהטעויות שלהם זה רובד חיצוני, זה רק הבגדים, ואפשר להחליף בגדים. כך מה היה קורה עם עיני הכבוד? היו מגעצים את הבגדים של בני האדם. כי מה שאהרון היה עושה בפנימיות, בתוך האדם עצמו, על עיני הכבוד שבאו בזכות אהרון, היו עושים איפה? בחיצוניות, בבגדים בעצמם. מתוק. מסתדר? מסתדר טוב. נפלא מאוד. אז אמרנו שסוכות, זמן התשובה, נכון? ומה זה התשובה? התשובה זה האמון של האדם, שכן אפשר להשתנות. שאלנו, הרי האדם כבר עשה תשובה, איזה תשובה הוא עשה? ביום כיפור הוא עשה תשובה, נכון? אז ביום כיפור הוא עשה עשרת ימי תשובה, ימים נוראים, זה תשובה מהירה. אז זאת נעשו כמו שגגות. עכשיו מה אנחנו עושים? עכשיו מתחילים תשובה מאהבה. ולכן, ולקחתם לכם ביום הראשון. התורה אומרת, ולקחתם לכם ביום הראשון. מה אומר המדרש, ולקחתם לכם ביום הראשון? מה זה ולקחתם לכם ביום הראשון? ראשון לחשבון? אבונות. למה ראשון חשבון אבונות? עד עכשיו לא היה זמן לעשות חשבון אבונות, כי כולם רצו לחפש את אתרוגים ולולבים, נכון? כי לוקח 4 ימים לחפש את אתרוגים ולולבים. פעם היה באמת לוקח, לא 40, גם 4 חודשים לפעמים. היום כמה זמן לוקח? 4 ימים. טוב, אתה אומר 4 ימים. טוב, לפעמים לוקח גם כן 4 שעות, יש כאלה ב4 דקות, אבל בכל אופן, אז זה יותר מהר. מה זה ראשון לחשבון אבונות? מה אתה אומר? הכל נמחל. אז אם הכל נמחל, אני מסכים איתך מצוין. אז ביוד א' בתשרי ראשון לחשבון אבונות. מדוע בתדווה בתשרי חשבון אבונות? ציבור יקר ונפלא מאוד, תשמעו מה אומר בעל הקדושת לוי. הוא אומר, מה זה היום ראשון לחשבון אבונות? עד עכשיו איזה תשובה עשינו? תשובה מהירה. אז היא תשובה מהירה, מה גורמת שכל הזדונות נעשים כמו שגגות? מישהו רוצה שיהיה לו סק של זדונות על הכתפיים שלו? אף אחד. מישהו רוצה גם סק של שגגות על הכתפיים שלו? אף אחד. אבל מה אדם רוצה שיהיה לו על הכתפיים שלו סק של זכויות? אז תקשיבו, מסוכות זה זמן תשובה מאהבה. אז עכשיו ניקח את כל השגגות שהיו ביום כיפור, ועכשיו מה נעשה מהם? זכויות. אז בוא נעשה חשבון מההתחלה. זמן ראשון לחשבון אבונות. בוא נעשה מחדש. עד עכשיו רציתי לברוח מכל האבונות שלי, כי זה רע. אבל עכשיו מתברר לי שרגע זה יכול להיות טוב. בוא נעשה חשבון מחדש. חשבון מחדש, חשבון האבונות. לקחתם לכם ביום הראשון סוכות. תשובה מאהבה. אז ראשון לחשבון אבונות. בוא ניקח את כל האבונות. עכשיו נהפוך אותה למה? זכויות. נפלא מאוד. מתוק. טוב, זה הקדושת לוי, כך הוא אומר. לפי זה אפשר להבין נפלא, שאלנו מקודם, יום כיפור, ביום הזה יכפר עליכם. לכפר עליכם מה? שכל המזיד יהפוך להיות שוגג, נפלא, גדול, עצום, נפלא מאוד. אבל אז הקדוש ברוך הוא אומר, בוא נעשה עוד משהו. מה השלב הבא? השלב הבא, תצאו לסוכה, ותצאו לגלות, כי הוא היה התחייבתם גלות. ועכשיו מה הלאה? מה הלאה? בגלות עצמה נעשה עוד תשובה. איזה תשובה הפעם? תשובה של זכויות. טוב מאוד, מצוין. עכשיו, תראו דבר נפלא מאוד. 4 תמינים. 4 תמינים. אז למה אנחנו מברכים ב4 תמינים על הלולב? לולב, הדסה, ערבה, אתרוג. למה דווקא על הלולב? ההסבר הפשוט בגמרא, כי הוא הכי גבוה. טוב מאוד. יופי, זה הסבר הפשוט. כי הוא הכי גבוה. יש להעמיק בהסבר הזה. אומר המאירי דבר מאוד יפה. מדוע מברכים דווקא על הלולב? האתרוג מהו?
האתרוג הוא גם תורה וגם מצוות. הדס מהו? רק מצוות. ערבה מהו? כלום. מהו לולב? רק תורה, בלי מצוות, נכון? יופי. ארבעה מינים. כמה אתרוג יש בארץ ישראל, בעם ישראל? כמה אתרוגים יש? אתה צודק, אני מתכוון בתור בני אדם. בני אדם שהם אתרוג. זה פחות בשפע, נכון? זה פחות שפע. כמה יש לך כאלה מושלמים? כנראה בכל דור יש כמה צדיקים שותל אותם הקדוש ברוך הוא, בכל דור אין הרבה כאלה. אז לכן אומר המאירי, עזוב, לברך על האתרוג זה לא רלוונטי בכלל, כי יש כאלה מועטים. אנחנו רוב עם ישראל, מי אנחנו רוב עם ישראל? או הלולב, או הערבה, או העדה, זה אנחנו. עכשיו השאלה היא, בין השלושה האלה, מי הכי חשוב? לא, האתרוג הוא מחוץ לפרשייה, הוא כבר פמל, הוא בפמליה לפני עצמו, הוא מכובד מדי, אנחנו, הוא לא חלק, הוא נדיר. צדיקים, ראה הקדוש ברוך הוא שצדיקים מועטים, מה עשה? עמד ושטלן בכל דור ודור, כך אומרים חז"ל, נכון? יש ככה מועטים, 36 בכל דור, יותר, פחות, הגמרא אומרת 36, יש כל מיני מקורות, כמה יש בכל מיני צדיקים, כמה צדיקים יש בכל דור, בכל אופן. אז יש לך עכשיו מה? אה? למד וב, זה הגמרא אומרת, למד וב, יש מקורות שכתוב קצת יותר, קצת פחות, לא משנה, בכל אופן, אבל זה העיקרון, אבל זה מועט, מה שלא יהיה, זה מועט. אז אומר המאירי, אנחנו תקועים בין הלולב, ההדס והערבה. זה בין שלושתם, מי הכי חשוב? הלולב מצוין, לכן אומר, ברכים הלולב. עכשיו תקשיבו, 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 רגע, עד כאן זה הקפה הראשונה. עכשיו בוא נעמיק עוד קצת. בעצם אתם יודעים למה לא מברכים על האתרוג? מכיוון שהאתרוג הוא לעולם לא חטא. הוא הרי גם תשובה, סליחה, גם תורה וגם מצוות, נכון? אז הוא המושלם. אז הוא כל השנה המושלם. אבל למקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא יכולים לעמוד. ומי זה הבעלי תשובה בכל חודש אלול ותשרי? מי זה הבעלי תשובה? מי? שלוש, כל השלושה. האתרוג, הלולב חוזר בתשובה על המעשים שהוא לא עשה. ההדס חוזר בתשובה על התורה שהוא לא למד. והערבה חוזר על גם וגם. האתרוג אין לו על מה. אז התקופה הזאת היא התקופה של מי? של כל השלושה האלה. מבין השלושה האלה, מי הכי חשוב? לומדי התורה, חשוב ביותר. לכן נברך על הלולב, כי הוא החשוב ביותר. אבל בעצם זה שבחד את כל השלושה האלה, מדוע בחד את כל השלושה האלה? כי זה השלושה של מי? בעלי תשובה. כי זה התקופה של בעלי תשובה. עד עכשיו מסתדר? יופי. עכשיו בואו ונלך שלב אחד קדימה. שלב אחד קדימה. אנחנו עכשיו בתקופה של בעלי תשובה. יש לנו את הגמרא עם מסכת סנהדרין, גמרא מסכת יומא, גמרא אחת שאומרת, דוד המלך, כל מה שהוא חטא בחטא בת שבע, באמת הוא לא חטא. באמת היא הייתה ראויה לו, הייתה מתאימה לו, כל הסיפור עם אוריה החיתי והכל, נתכנסו לכל הפרטים, פרטי פרטים בסוף, לקח אותה, הייתה גרושה, הכל מסודר. אז למה כל התסבוכת הזאת? מדוע? ללמד תשובה למי? ליחיד. שגם הוא יכול לחזור בתשובה. יופי מצוין. הסתדרנו? ידוע מוכר. גמרא נוספת, כולם מכירים אותה. הקדוש ברוך הוא תפס לירובעם בן נבט בבגדו, נכון? מה אמר לו? חזור בך, נכון? חזור בך, ומה יהיה? מצוין, אני, אתה ובן ישי מטיילים בגן עדן. מה אמר ירובעם בן נבט? היא בראש. טוב מאוד. מה אמר לו? בן ישי בראש. אמר, יחי, לא באינה. אם כך, אני לא רוצה. אחד הסיפורים שכל עם ישראל כמעט מכירים, נכון? בכל אופן, כל יושבי בית המדרש מכירים את הסיפור הזה, מצוין. שאלת השאלה, שאלה פשוטה. הקדוש ברוך הוא דיבר עם ירובעם בן נבט? יופי, הקדוש ברוך הוא דיבר פה עם מישהו לאחרונה? לא דיבר איתה, נכון? איתי לא, איתכם לא, לא, לא נראה שדיבר, נכון? כדי לדבר צריכים לזכות לכמה מעלות, נכון? הרמב"ם אומר, גם בחלום לא היה. בחלום זה דבר גדול, גם בחלום לא. טוב, אתה אומר גם בחלום לא, למה גם בחלום לא? כי הרמב"ם אומר שכל הנבואות זה בחלום. אבל אבא בנאל אומר לא ככה, זה שיטת הרמב"ם. אבא בנאל אומר לא. לא, כמו שרואים אצל האבות, הקדוש ברוך הוא התגלה אליהם בעקיץ. הרמב"ם אומר שמשה רבינו הוא היחיד שהיה בעקיץ ולא בחלום. אבל כל השאר כן בחלום. אבא בנאל אומר, לא, אתה רואה מהפסוקים עצמם, אתה רואה שגם האבות דיבר איתם? לא בחלום. יעקב אבינו, כשהוא מדרכו לארץ לחרן, איפה הוא מדבר עם המלאכים? בחלום או במציאות? בחלום. במראות הלילה בחלום.
נכון? כשיעקב מי בארץ בדרכו לחרן, איפה הוא פוגש את המלאכים בחלום, נכון? וכאשר יעקב חוזר מחרן לארץ, הוא ראה את מחנה אלוהים, איפה הוא ראה אותם במציאות? שואלים המפרשים, כתוב בספר הדעה והדיבור, מדוע כאשר יעקב ראה את המלאכים בחוץ לארץ הוא ראה אותם במציאות? וכשהוא ראה אותם בחלום זה היה בארץ. הרי איפה מקום יותר מסוגל לקבל נבואה? בארץ ישראל או בחוץ לארץ? בארץ ישראל. אז למה בארץ ישראל יעקב ראה את המלאכים איפה? בחלום. ובחוץ לארץ איפה הוא ראה אותם במציאות? שאלה מסתדרת או לא? מסתדרת מצוין? יופי. אז אם ככה, מה התשובה? מה התשובה? מכיוון שכאשר יעקב היה בארץ, בדרכו להיכן הוא היה? לחרן. אז האדם לא נשפט לפי מה שהוא כעת, לפי מה שהוא בדרך ל... הוא היה בדרך לחרן. אבל כאשר יעקב אבינו היה בחוץ לארץ, הוא היה בדרכו לאיפה? לארץ. אז כאשר הוא בדרכו לארץ, אפילו שהוא בחוץ לארץ, איפה הוא רואה את המלאכים? בחלום. במציאות. אבל כשהוא בארץ, הוא בדרכו לאיפה? לחוץ לארץ, אז הוא רואה את המלאכים איפה? בחלום. מצוין. מכאן אתה רואה שהאדם נשפט לפי מה? לפי המהלך, לפי הכיוון, לפי המחשבה והמיקוד של האדם. מצוין. אתה צודק, תומו, תומו. אתה מצוין, אתה שואל. אתה שואל שבישמעאל לא ראינו את זה. בישמעאל באשר הוא שם. צודק מאוד. יופי. אז המילה שהתאטה אתכם זה כי אמרתי שיעקב נשפט, אבל זה יותר נכון להגיד שיעקב לא נשפט, אלא המחזה שהוא זכה לו היה על בסיס מה שהיה בעתיד. אבל זה לא משפט, זה רק מחזה שהוא ראה לו. המשפט, אתה צודק, זה באשר הוא שם. אבל אתם יודעים שגם באשר הוא שם זה לא מדויק. אתם יודעים למה? למה לא? בספר פרשת דרכים, דרוש ד' כתב, באשר הוא שם, זה שייך רק כאשר האדם במצב רע, הוא רע, הוא רע, הוא אדם רע. אבל עכשיו יש לו רגע טוב, ועכשיו שופטים אותו, באשר הוא שם כמו ישמעאל. לא מסתכלים על העתיד, אלא רק על ההווה. אבל זה מה? זה רק רף תחתון. אבל אם האדם הוא טוב, והוא יהיה עוד יותר טוב, אז לא שופטים אותו באשר הוא שם, אלא באשר הוא יהיה. כך אומר פרשת דרכים דרוש ד', איך יודעים את זה? איפה רואים את זה? איפה רואים את זה? אני מסכים איתך, ישמעאל הייתה לו התחלה רע וסוף רק, אמצע טוב. ואז באשר הוא שם, שרק האמצע הטוב, רק על זה שפטו אותו. כשמדברים על ישמעאל שהיה לו סוף טוב, הסוף רע, הכוונה היא של הצאצאים שלו, שהרי הוא עצמו חזר בתשובה בסוף ימיו. ומה שרש"י שם אומר זה על הצאצאים שלו, שהם היו רעים. אנחנו ביחד או לא? ביחד? יופי. אז אם כן, בפרשת דרכים הוא אומר, כאשר משה רבינו הולך לגאול את עם ישראל למצרים, מה הוא אומר? איך אני אגאל את בני ישראל למצרים? אין להם מצוות, הם לא ראויים בכלל לגאולה. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? מה אומר? הוא אומר להם, ראויים לגאולה. למה ראויים לגאולה? כי עוד 50 יום הם יקבלו את התורה. תעבודון את האלוקים על הארץ, תעבדו נון, עוד נון יום תזכו לגאולה. וכך הוא מביא עוד כמה וכמה מקורות שראינו שהאדם נשפט, אם יש לו עתיד טוב על בסיס העתיד שלו. בכל אופן, פתחנו פה סוגריים בעניין יעקב, העתיד, ההווה, העבר, המחשבות של האדם. סוגרים סוגריים, חוזרים לאיפה שהיינו מקודם. איפה היינו מקודם? דיברנו על ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, הקדוש ברוך הוא אומר לו, חזור בך. מה הוא אומר? הוא לא רוצה. עכשיו יש לי שאלה, שאלנו מקודם, איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא דיבר עם ירובעם בן נבט? אתם שומעים? איך ייתכן שהקדוש ברוך הוא דיבר עם ירובעם בן נבט? הרי ירובעם בן נבט הוא היה רשע, הוא היה חוטא ומחטיא ישראל. אז אם הוא חטא ומחטיא ישראל, אז איך הקדוש ברוך הוא דיבר איתו? אמרנו, הקדוש ברוך הוא דיבר איתנו, מה זה? הוא היה צדיק בשלב מסוים. כפי שאומר האריזל, אתה אומר טוב מאוד, האריזל אומר שיוסף היה מעובר באיפה בירובעם בן נבט, ועד שירובעם בן נבט חטא והחטיא את הרבים, ואז מה היה? פרחה ממנו, נשמת יוסף הצדיק. ולכן מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? חזור בך. מה זה חזור בך? תעשה תשובה. זאת אומרת שעכשיו כשהוא מדבר איתו, צדיק או לא צדיק? לא צדיק. לכן הוא אומר לו חזור בך, נכון? מצוין. אז איך הקדוש ברוך הוא מדבר איתו? זו השאלה. גם עם בלעם דיבר. טוב, אתה צודק, אבל זה... מה זה?
זה אתה צודק, זה לגבי ירובעם, אבל השאלה היא למה הוא דיבר איתו. אז כתוב בספרים שבאמת אתה צודק לגבי בלעם, אתה צודק שהקדוש ברוך הוא דיבר עם בלעם. אבל לגבי הקדוש ברוך הוא ודיבור בלעם זה בגלל סיבה אחרת, מדוע? כי חז"ל אומרים שאומות העולם היו מקנאים ואומרים, רגע, גם אנחנו רוצים מישהו שידבר איתנו. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אתם יודעים מה, בבקשה, ניתן לכם מישהו כמו בלעם. אז זה אירוע נקודתי חד פעמי שלא משקף בכלל, שהקדוש ברוך הוא מדבר עם מי שלא ראוי ידבר איתו. אבל זה אירוע נקודתי שהפוך, הוא מלמד על הכלל שזה לא ככה. רק פה דיבר איתו. למה רק פה דיבר איתו? כדי שאומות העולם לא יתלוננו. כי אומות העולם יתלוננו. מה איתנו? למה? לנו אין מדי כזה? טוב, בוא נסגור את פרשת בלעם, נחזור רגע אחד לירובעם עכשיו. מסתדר מה שאמרנו? כולם כזבי השדה, 103 פירושים יש לו במדרשים על ויקרא, שזה מהקשים ביותר. כך ידע, יותר מאחאב שידע רק 65 פירושים. פי-היי, 85 פירושים, סליחה. אחר פי-היי פירושים. בכל אופן, אז יש לנו עכשיו את ירובעם בן נבט. ירובעם בן נבט, אמר לו חזור בך. תראו דבר נפלא, כתוב בספרים דבר נפלא מאוד, רק לפני שאני אומר דבר נפלא מאוד, אני אשאל לפני כן, עד איזה שעה השיעור? עד השעה? בעזרת השם, בסדר. טוב, אז אם כן, אפשר רק לבקש כוס מים? אפשר כוס מים בבקשה? מצוין, תודה רבה. לא, אני לא יודע, שאתה לא שאתה. אז אם כן, תודה רבה לכבודו. אז בואו ונמשיך הלאה. אז אם ככה, יש לנו עכשיו את ירובעם. אומר לו הקדוש ברוך הוא, חזור בך. ומה הוא אומר? לא, אני לא רוצה לחזור בי. למה הוא לא רוצה לחזור בו? למה הוא לא רוצה לחזור בו? אתם אומרים בגלל הכבוד, מצוין. טוב מאוד, זה הפירוש שלמדנו כל... רגע, רגע, אתם צודקים, זה הפירוש שלמדנו כל הזמן. נפלא מאוד. יש פירוש נוסף, נפלא מאוד, שאומר דבר נוסף. ברוך אתה אדוהינו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פירוש נוסף, למה הוא לא רצה לחזור בתשובה? התשובה היא כי דוד המלך, למה הוא חטא? כדי להורות תשובה לרבים. להורות תשובה לרבים. הרי עכשיו יבוא באדם, כמו הרב אורי זוהר, זכר צדיק לברכה, וירצה לחזור בתשובה, מה יגידו לו? אדוני, אי אפשר. דוד המלך! אז כמו שדוד המלך לימד תשובה לרבים, גם אורי זוהר, זכר צדיק לברכה, לימד תשובה לרבים, מצוין, זה אפשרי. אבל אז יש לך בן אדם כמו ירובעם בן נבט. אומר הקדוש ברוך הוא, תקשיב, דוד המלך הוא חטא. אבל אני רוצה עוד מישהו שיחזור בתשובה. אני רוצה, מי יחזור בתשובה? לא רק מי שחטא, אלא גם מי שחטא והחטיא את הרבים, שגם הוא יכול לחזור בתשובה. אדרבה, בואו נראה שגם הוא יכול לחזור בתשובה. אומר ירובעם בן נבט, רגע, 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 מי בראש? מי בראש? מי בראש? מה אומר הקדוש ברוך הוא? דוד המלך. למה דוד המלך? מכיוון שתקשיבו, זה לא צחוק להחטיא את הרבים. זה שהאדם חוטא, זה רע, זה חמור. אבל עוד איכשהו הוא יכול לחזור בתשובה. אבל אדם שהוא חטא והחטיא את הרבים, איך הוא יכול לחזור בתשובה? איך הוא יחזור בתשובה? אז הוא יחזור, אין מספיקים, הוא יחזור, אבל לא יחזיר. מנשה המלך חזר בתשובה או לא חזר בתשובה? חזר בתשובה? איך אתם יודעים שהוא חזר בתשובה? איפה זה כתוב? זה כתוב בזוהר. איפה זה כתוב שהוא חזר בתשובה? דברי הימים, טוב מאוד. רגע, יש לי שאלה אליכם. איפה הסיפור של חזקיהו המלך מופיע בתנ"ך? באיזה ספר? מלכים, מצוין. איפה כתוב שהוא חזר בתשובה? דברי הימים. דברי הימים נכתב כמה שנה אחרי ספר מלכים? בערך 200 שנה. עזרא הסופר כתב את זה בערך, נכון? אז יש לנו עכשיו 200 שנה הבדל. יש לי שאלה, למה לא כתוב שמנשה המלך חזר בתשובה בספר מלכים? למה שם לא כתוב? או, מכיוון שאז, אז הוא חטא והחטיא את הרבים. כל החטאים שלו עדיין נמצאים בעולם. אז מה עכשיו, תגיד לכולם שהוא חזר בתשובה? אז קודם כל שיגמרו הכל. אחרי שיגמר הכל, אז בספר דברי הימים יהיה כתוב שמה חזר בתשובה. בזוהר יהיה כתוב שהוא נמצא בחלק החמישי של גן עדן, ושם הוא ראש פמליה של בעלי התשובה. טוב מאוד מה שאתה אומר, נפלא מאוד. טוב מאוד. אבל זה לא פשוט להיות חוטא ומחטיא את הרבים ואז לחזור בתשובה, זה לא תמיד ייגמר בדור הזה. זה לגבי מנשה המלך.
אני רוצה לפתוח, אפשר לפתוח סוגריים? מרשים? משהו בן איש חי, תקשיבו, לא התכוונתי, אבל דיברנו עליו, אז נזכרתי, בן איש חי מרתק. מרתק. בן איש חי, יבמות דף ממתת. בעניין מנשה המלך. חזקיהו המלך לא רצה להביא לדין לעולם, נכון? מדוע לא רצה להביא לדין לעולם? אמר חזקיהו המלך, יהיה לי ילדים רשעים, אני לא מביא לדין לעולם. הגיע ישעיהו המלך, מה אמר לו? אתה הולך למות. חזקיהו אמר לו, מה אמר לו? אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, יתפלל. בסוף כמה זמן חי עוד ישעיהו המלך? 15 שנה. אם הוא הספיק להתחתן? הבת של? ישעיהו הנביא. ומי נולד? טוב מאוד, נולד מנשה המלך. אתם שומעים? מי נולד? מנשה המלך. אז רגע, יש לי שאלה אליכם. כאשר חזקיהו המלך לא רצה להביא ילדים לעולם, כי הוא ידע שמי יוולד? מנשה. הוא צדק או לא צדק? צדק, אז הוא לא רצה שיידו ילדים. אבל זה לא נגמר בזה. מה קרה לאחר מכן? מי הסבא של מנשה המלך? מי הסבא שלו? ישעיהו, נכון? ואיך ישעיהו מת? איך ישעיהו נפטר? ישעיהו התחבא בתוך העץ, על ידי שהוא אמר את שם השם, אבל מי הרג את ישעיהו? מנשה הנכד שלו, שמעתם? ישעיהו אומר לחזקיהו הנביא, תביא ילדים, ולא הבאת אתה תענש. וחזקיהו אומר, אני לא יביא. והוא אומר, אתה תענש, אז הוא כן יביא. ועם מי הוא התחתן עם הבת של הנביא ישעיהו? ומי נולד? מנשה. ומה עשה מנשה? הרג את הסבא שלו. אתם שומעים את הסיפור הזה? מכירים את הסיפור? הוא הרג את הסבא, איך הוא הרג את הסבא שלו? אז הוא רדף אחריו, רדף, עד שישעיהו הבין שאין ברירה, אמר את שם השם, ונכנס בתוך עץ ארז, אבל אי אפשר לדעת איפה הוא נמצא. מי יודע איפה הוא נמצא? אף אחד לא יודע, אבל מה? איזה סימן יש? ציצית אחת בחוץ? ציצית אחת בחוץ, אמר מנשה המלך, אתה שמעתם את זה? באדם מתחווה בתוך עץ, מנשה המלך לא מפחד בכלל. ממשיך לחתוך, ממשיך להרוג. אם אנחנו היינו רואים באדם, נכנס לתוך עץ, מה היינו עושים? בורחים. חותכים לו בית, לא חותכים את העץ. עושים לו, מה לא עושים בשבילו? אבל מה עושה מנשה? הורג אותו, לא מפחד. איפה הוא הורג אותו? חותך אותו. איפה בא שפתיים? כי ישעיהו אמר, בתוך עם טמא שפתיים אנוכי יושב, למה אתה מקטרג על עם ישראל? טוב מאוד. אבל מה נשאר בחוץ? ציצית, נכון? למה ציצית נשארה בחוץ? למה ציצית? למה דווקא ציצית? אז זה הבן איש חי. בן איש חי, בחידושים שלו, בניהו על השעס, יבמות ממתת, בן איש חי. מה אומר שם? כמה חוטים יש בציצית? 8 חוטים. כמה קשרים יש בציצית? 5. כמה זה 8 ועוד 5? 13. טוב מאוד. 13 בגימטריה 1, נכון? טוב מאוד. עכשיו, כמה ציציות יש לנו? 4. אז כמה זה 13 כפול 4? 52. מה הגימטריה של המילה בן? 52. כמה ציציות יש לנו? 4. כמה בנים יש? 4 בנים! 4 ציציות! למה אתה אומר בתוך עם שפתיים אנוכי השם? הרי כולם בנים, גם בן הרשע הוא בן! הרי מה לוקחים בקריאת שמע? לוקחים את כל 4 ציציות כנגד? 4 בנים, שמים אותם ככה קרוב ללב ומנשקים אותם, את כל 4 ציציות, כל 4 בנים, לכל אחד יש סיכוי למה לעשות? לשוב בתשובה. מי מלמד את זה? לא, מי מלמד שאפשר לחזור בתשובה? מנשה, שהוא ראש בעלי תשובה! שמעתם את הסיפור הזה, איך זה היה הכל נבלה? זה אומר הבן איש חי. זה הראש בעלי תשובה, זה מנשה המלך, איזה יופי. אז מנשה, הוא מלמד שכל אחד יכול לחזור בתשובה. ירובעם, היה חוטא ומחטיא את ישראל. אומר לו, הקדוש ברוך הוא חזור בך. אומר, ירובעם, רגע, איך אני אחזור עכשיו בתשובה? הרי אני חוטא ומחטיא את הרבים. אם אני אחזור בתשובה, אז עכשיו כל אחד יגיד, אז גם אני יחטיא את הרבים, יחזור בתשובה. מה יהיה? יחטיא את הרבים, יצליח או לא יצליח? יצליח. לחזור בתשובה, יצליח או לא יצליח? לא יצליח. אמר לעצמו ירובעם בן נבט, תקשיב, הסיפור הזה הוא מסובך. סיפור מורכב. להיות חוטא ומחטיא את הרבים ולאחר מכן לחזור בתשובה, עזוב, מסובך, כבד עלינו.
הרי הקדוש ברוך הוא נשאל על ידי ירובה מי בראש. מה אמר לו, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? דוד בראש. למה אמר דוד בראש? כי באמת, ירובה בנבד יש לו מעלה אולי אפילו גדולה מדוד המלך, כי הוא חוזר בתשובה גם חוטא ומחטיא. אבל אמר הקדוש ברוך הוא, תקשיב, אבל זה מסובך. בוא נשים אותך מספר 2, שבני אדם עכשיו לא יפרגנו לעצמם, כמו שאומר שלמה המלך, חוטא אחד יאבד טובה הרבה. כל אחד יפרגן לעצמו להיות חוטא ומחטיא, ויגיד לאחר מכן, תקשיב, יש לי פג תוקף להיות חוטא ומחטיא, עוד 10 שנים עושים שינוי סוויץ', ואני מעכשיו בעל תשובה. היות שלא כל אחד יעשה תשובה לאחר מכן, אז אומר הקדוש ברוך, בוא נשים את דוד המלך מספר 1 ואתה מספר 2. באמת מה אמור להיות? אתה, אני, אתה או בן ישי נטייל. מה אמר הקדוש ברוך הוא? אני, הקדוש ברוך הוא, אתה או בן ישי. באמת אתה יותר עם בן ישי. אבל לא נפרסם את זה ברבים. ברבים מה נגיד? בן ישי בראש. כדי שלא כולם יחשבו שכל חוטא ומחטיא יכול לחזור בתשובה, בכזה קלות. אמר ירובעם לעצמו, רגע, אז יוצא שכל מי שהוא חוטא ומחטיא זה לא פשוט לחזור בתשובה. אני מעדיף לא לחזור בתשובה. ושיגידו שאין תקנה לחוטא ומחטיא. ואז ככה, יישאר במצב שלו, יישאר תקוע, ואז הוא ילמד את כל הדורות כולם. אם אדם רוצה חוטא בפני עצמו, אז בסדר, כמו שאומרת הגמרא, אדם לא מתגבר על יצרו, מה יעשה? ילבש חורים ויעשה את החטאים שלו בצנאה. זה כתוב להלכה או רק כתוב בגמרא? בגמרא, זה כתוב בהלכה או לא? הריף אומר, זה לא כתוב בהלכה. למה זה לא כתוב בהלכה? כי באמת כל אחד יכול ליישב דעתו, להירגע, לנשום אוויר ולתת ליצר לעבור ולאחר מכן יתגבר עליו. זה ייקח 10 דקות, 20 דקות, שעה, ולאחר מכן יוכל להתגבר עליו. לכן, ילבש חורים זה רק דעה בגמרא, אבל זה לא להלכה. אומר הריב, זה לא להלכה. אנשים אומרים, הולכים לובשים שחורים, אומרים, יהיה בסדר. לאחר מכן פוגשים את כל מי שלובש שחורים, נתברר, הרגע, זה לא להלכה. טוב, אז אם ככה בואו ונמשיך. אז יש לנו עכשיו את דוד המלך, שהוא כן חזר בתשובה. שלמה המלך התפלל שיבטחו שערי המקדש, נכון? ביום ח' בתשרי. באיזה יום החנוכת המקדש? ח' בתשרי. בזמן שלמה המלך, ביום ח' בתשרי, היה חנוכת המקדש. עכשיו רוצים לפתוח את שערי המקדש. לא נפתחים. הם לא נפתחו, 11 חודש לפני כן לא נפתחו. ביום הזה מתפלל שלמה המלך, זכרה את חסדי דוד עבדך המצוין, תפתח למענו, ואז מה היה? נפתחו השערים. אבל אז, איזה פרק בתהילים אמרו? חב"ד, לא נון א', נון א' זה הפרק של התשובה, חב"ד זה הפרק של נקי כפיים ובר לבב, אז שלא נשא לשם נפשי, לא נשבע למרמה. אז חב"ד זה הפרק של הצדיקים, נכון? נון א' זה הפרק של הבעלי תשובה. דוד המלך הוא צדיק או בעל תשובה? דוד המלך הוא בעל תשובה. הרי דוד המלך הוא מגיע מיהודה בעלי תשובה. ירובעם מגיע מיוסף, הם הצדיקים. והיה נוסע חוצה, לא עושה חטאים בכלל. גם ירובעם וגם בנימין, כמו שכתוב בזוהר, צדיק עליון יוסף, צדיק תחתון זה בנימין. צדיקים מושלמים. אבל זה יוסף, זה ירובעם, לא אמורים לעשות חטאים בכלל. אבל לגבי דוד המלך הוא מגיע מיהודה, ראש בעלי תשובה, צדקה ממני. יהודה ירד מגדולתו ולאחר מכן חזר בתשובה. דוד המלך חזר בתשובה. מה אומר האדם לעצמו? חזרתי בתשובה. אבל מה? בסדר, אתה יודע, חזר בתשובה, אבל בכל אופן, סוג ב', סוג ב' זה סוג ב'. נכון, טוב שסוג ב', עדיף להיות סוג ב' מאשר להיות סוג ה', אבל סוג ב'. הקדוש ברוך הוא פותח את שערי המקדש בזכות הבעל תשובה. בזכות מי? בזכות דוד המלך. בזכות דוד המלך הבעל תשובה נפתחים שערי המקדש. ואז אנחנו לא אומרים את פרק נון א', הפרק שעוסק בנושא התשובה. כשנתן הגיע, נתן הגיע לדוד המלך, הרב קבסני מאבוני וכולי וכולי. לא! אלא מה? פרק חב ד', להגיד לך שבעל תשובה, אחרי שהוא חזר בתשובה, אשרי זקנותינו
שחיפרה על ילדותנו, כי מה היו שמחים בשמחת בית השואבה? אילו ואילו אומרים, אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא, ישוב ועמך לא. אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא, ישוב ועמך לא. שהרי מי שלא חטא, אז זה אשרי ילדותנו שלא בישה את זקנותנו. אבל אז בעלי תשובה מה היו אומרים? אשרי זקנותנו שחיפרה על ילדותנו. אבל כולם היו שמחים, אשרי מי שלא חטא. תודה רבה. אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא ישוב ועמך לא. אבל הם שמחים יחד. למה? כי הבעל תשובה חשוב שיאמין שכשהוא עשה תשובה, זה לא בצחוק. זה אמיתי, זה רציני. הרב קבסני מאבוני ומחטאתי תארני. אדרבה, אני באמת חזרתי בתשובה. כמו שהזכרנו דברי החתם סופר, נבלות וטרפות שהוא אכל נחשבים כמו בשר קורבן פסח בשעתו. ובתי תיאטרון שהוא הלך נחשב כמו הליכה לבתי המדרש. כך זה נחשב, כך היא המעלה, כך צריך האדם להאמין. אז אם כן בסוכות אדרבה, זוהי האמונה של הבעל תשובה, שכן הוא יכול לחזור בתשובה. לכן עשרת ימי תשובה ימים נוראים, מה זה? תשובה מהירה. אבל עכשיו איפה אנחנו נמצאים? עכשיו אנחנו בתשובה מאהבה, מסוין. אז אם הבנו עכשיו את השלב הזה, שאנחנו נמצאים בתשובה שמאהבה, אז אנחנו יודעים שעכשיו כל הזדונות, הם נעשים כמו זכויות. ולכן, אנחנו באמת מאמינים שכן, חזרנו בתשובה, ויש מעלה אמיתית לתשובה שעשינו. דוד המלך, כשנפתחים שערי המקדש אמרנו, איזה פרק? חב דלד. תדע לך, אתה עכשיו צדיק גמור. אתה לא בעל תשובה, צדיק גמור. ומה היו שונאי דוד המלך באותו זמן? שונאי דוד, מה כתוב שם? ושחרו פניהם כמו שולי גדרה. כמו שמתחתית הגדרה זה שחור כבר שרוף, כך גם כן היו הפנים שלהם. אומרים המפרשים, היו כל מיני שונאים לדוד המלך. אבל אתם יודעים, זה לא מתורבת לספר שאתה שונא. אז לכן, מה הם היו עושים? בתוך הבית פנים היו מספרים את האמת. אבל כלפי חוץ, אוהבים כל אחד, פרגנים לכל אחד, כל אחד טוב. אבל בתוך תוכה מה היו עושים? מתפללים למפלתו של דוד המלך. היו נראים ככה אנשים מתורבתים, נעימים, מסודרים. אבל אז מה היה קורה? אז כל הפנים שלהם נעשו שחורות. פתאום ראו מי באמת זלזל בדוד המלך. אבל למה זלזלו בדוד המלך? כי זלזלו בכוח התשובה. אמרו לו, זה לא ייתכן שיחזור בתשובה. אין דבר כזה, זה לא ייתכן. וזה היה החידוש, שכן יש כוח לבעלי תשובה. אז אם כן, זו השמחה הגדולה. ולכן אנחנו יוצאים עכשיו מדירת קבע לדירת הרי. מדוע? מדירת קבע לדירת הרי. מדוע? התשובה היא, כי בדירת קבע האדם שמח, אבל לא פעם יותר מדי קיבעון מחשבתי. קבע, קיבעון, קיבעון מחשבתי. הדירת קבע מסמלת, הכל מסודר בחיים. יש לי את הבית שלי, יש לי את הרכב שלי, את העבודה, את המעמד, את הכבוד. אם ככה, אני מסודר. אם ככה, אני שמח. אם ככה, הכל טוב. למה? כי יש לי בדיוק כל מה שאני רוצה. פתאום יוצאים לאיפה? לדירת הרי. להגיד, תדע לך, גם כאשר לא התקבלתי לעבודה, גם כאשר המצב הבריאותי לא טוב, גם כאשר לא מצליחים בשלום בית, גם כאשר לא מצליחים בחינוך הילדים, בכל אופן, לברך על הרע כמו שמברכים על הטובה, לשמוח בכל אופן, הרעיות והגמישות, שם, ושמחת בחגיך. למרות הרעיות, למרות האי-נעימות, בכל אופן האדם שמח. אבל איך יכול האדם שמח? כי הוא הפך את העולם הערכים שלו לערכי תורה, לערכי מצוות. אז העולם השתנה. אם העולם השתנה, אז מה קורה? העולם הפנימי שלו השתנה. אז גם תנאי חיים פחות טובים לא מאיימים עליו ולא פוגעים בו. אם ככה, מהמקום הזה נוכל להבין דבר נפלא, ובזה גם נסיים. מהמקום הזה נוכל להגיע לשלב הבא. יש לנו את ימי הסוכות, ויש לנו לאחר מכן את שמחת תורה. שמחת תורה, איפה אנחנו נמצאים? בתוך הבית. סוכות, איפה נמצאים? בחוץ. מדוע? מכיוון שיש יגיעה בתורה ויש עמל תורה. אז כתוב בספרים, יגיעת התורה, הכוונה יגיעה, יגיעת הבשר להתנתק מעולם החומר.
פת במלח תאכל, מהי המסורה תשתם. ועמל תורה זה ללמוד ולהבין ולהתייגע, זה שני דברים שונים. יש להתייגע בתורה ויש עמל תורה, שני דברים שונים, נפלא מאוד. אז אם ככה, שני מישורים יש, כך גם כן, כהכנה לקראת שמחת תורה. יש לנו בסוכות מה לעשות, לקחת את כל עולם החומר ומה לעשות איתו? להפוך אותו לערי. אתם יודעים שהעבוד רהם אומר לקרוא קהלת בסוכות. הרמ"א מביא את זה להלכה. אשכנזים ככה נוהגים, קוראים קהלת בסוכות. מה זה? למה לקרוא קהלת בסוכות? למה זה? וקוראים בקלף, למה זה? מה מיוחד בזה? התשובה היא, קודם כל זה נכון ששלמה המלך היה קורא קהלת לעם ישראל בספר, בזמן סוכות. אבל דבר נוסף, אז ראיתי באחד הספרים אומר דבר נפלא מאוד. חז"ל אומרים בגמרא מסכת שבת, ששלמה המלך כתב הרבה סתירות בספר קהלת. עד כדי כך שהגמרא שבת אומרת שרצו לגנוז ספר קהלת. למה? כתוב, ולשמחה זו מה עושה? אל תשמח. מצד שני מה כתוב? ושיבחתי את השמחה. אז כן לסמוך או לא לסמוך? כן או לא? אז אומרת הגמרא, שמחה של מצווה, כן. אבל שמחה של הללות, לא. אז מה הבעיה? אז למה ששלמה המלך לא יכתוב בצורה פשוטה? אם אתה שמח שמחה של מצווה, קדימה תשמח. ואם אתה שמח שמחה של הללות, אל תשמח. מה יש שמחה של הללות? שום משמעות, עובר בטל. מה יש שמחה של מצווה? דבר שהוא בעל ערך. אז למה זה לא כתוב בצורה מסודרת? למה צריכים חז"ל בעומק בינתם להתייגע ולהסביר ממה צריך לשמוח? מסתדרת השאלה? מה אתה אומר יוסי, מסתדר או לא מסתדר? שאלה מסתדרת. מה התשובה? תקשיבו דבר נפלא מאוד. תקשיבו דבר נפלא. שלמה המלך אמר, את לאהוב, את לשנוא, את ספוד, את רקוד. יש הרבה עיתים, כמה עיתים יש? 28 עיתים, 14-14. האדם לא יודע תמיד מתי עת ספוד ועת רקוד, עת לקרב ועת לרחב, עת לרחק, עת לאהוב ועת לשנוא. מתי? לכל דבר יש עת. אנשים אומרים, זה אני, לא זה אני, תלוי מה צריך לעשות. לא, אני אדם שאוהב לאהוב כל אחד, אבל אולי אותו צריך לשנוא. אני אדם קפדן, אבל אולי אותו צריך לאהוב. אדם צריך לבחור את המידות שלו, ואת התכונות ואת הגישה הנכונה בחיים. שלמה המלך אומר, יש הרבה עיתים. והשאיר את הדברים פתוח. הוא לא כתב את הדברים בצורה ברורה. מדוע? כי מי צריך לפתור את זה? מי יפתור את זה? אתה מעצמך. זה דברים שרק אתה יודע. רק אתה. אין שמחה כהתרת הספקות. אז אין עצבות כמו הספקות. אין שמחה כהתרת הספקות, אז אין עצבות כמו הספקות. אז אם כן, אתה צריך לפתור את הספקות. איך? אתה תחליט עכשיו אם זה עד לאהוב או עד לשנוא. לפי ערכי התורה והמצוות, אדם יחליט. לכן קהלת בסוכות, מדוע? כי זה מבולבל. מה הדבר הנכון לעשות? אני לא יודע. אתה צריך לבחור. כי הבחירה היא שלך. כן שמחה כהתרת הספקות. אתה בכוח הבחירה שלך. ולכן סוכות, בזמן הרי, חוזרים לפרופורציה נכונה. חוזרים למידה נכונה בחיים. מה המידה הנכונה? שכל העולם, מה הוא? הוא הרי. מה ידירת קבע? היא רק רוחניות. ולכן בכל הסוכות, מה אנחנו עושים? הופכים את כל עולם החומר לערי. אבל אז מגיע הזמן שמחת תורה. שמחת תורה מה עושים? נכנסים בתוך הבית. למה? כי שמחת תורה היא שמחת התורה. והתורה עצמה היא הקבע. זה הדבר הראוי והנכון. כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא קמא. בדף נון. מספרת הגמרא סיפור מפורסם על אותו אדם. היה לו בית גדול. לקח כמה אבנים, השליח אותם החוצה. אל יתהל חוגר כמפתח, לא לעולם חוסן, נכון? אבל לפעמים האדם, כשהוא בשיא שלו, בגדולה שלו, הוא מאמין שהוא תמיד יהיה ככה. לא יודעים שהגדולה היא לשנה, שנתיים, 10 שנים, 15 שנה, לאחר מכן יורדים. שום דבר לא נשאר כל הזמן למעלה. אף אחד לא נשאר כל הזמן למעלה. פרקי הזמן הם הצלחה, כלכלית, מעמד, חברה, כבוד. זה זמני, זה פרק זמן מסוים. אבל באותו זמן, מה עושה האדם? יותר מדי, וישמן ישורון ועיוות. מה הוא עושה? הוא לקח את האבנים מהבית שלו, זה רק לרחוב.
מה אכפת לי, אני אסתדר עם כולם. אני מכיר את העירייה, מכיר את הפקידים, מכיר את ראש העיר, מכיר את כולם, אני אסתדר עם כולם, הכל יהיה בסדר. מה אמר לו אדם שעבר שם? למה אתה זורק אבנים מרשות שהיא לא שלך לרשות שהיא שלך? אמרו לו, על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? הבית זה הרשות שלי, והרחוב עוד יהפוך להיות הרשות שלי. רק שלה של זמן, תחכה, אני ארחיב פה את הכל, זה יהיה רשות שלי. עם רשות העירייה, בלי רשות העירייה זה יהיה, הכל יהיה שלי, הכל יהיה עוצמתי. אבל מה אותו אחד אמר לו? לא לעולם חוסן. למה אתה זורק מרשות שהיא לא שלך לרשות שהיא שלך? כעבור כמה שנים, מה קרה? מה שקורה בדרך כלל, העולם מתהפך, לא תהיה באופן קיצוני, אבל העולם מתהפך. ואז מה קרה? איבד את הנכסים שלו, והרחוב היה הרשות שלו, והבית לא היה הרשות שלו, ואז התברר לו שהוא זרק אבנים מרשות שהיא לא שלו לרשות שהיא שלו. בעצם במי הוא פגע? הוא פגע בעצמו. הוא הכין לעצמו את הנזק העתידי, זה מה שקרה, זה מה שהוא עשה. אם ככה, מהמקום הזה אפשר, אומר, בעל עקידת יצחק, אומר נפלא מאוד, הוא אומר כך גם כן. האנשים עוסקים בתורה, עוסקים במצוות, אבל אז פתאום באמצע התורה המצוות מה הוא עושה? הוא פתאום רץ לשיחת טלפון. באמצע התורה המצוות מה הוא עושה? הוא רץ לעסקים. אז הוא חותך מהרשות שלו לרשות שהיא לא שלו. הוא בעצם עושה אותו דבר. האדם עוזב את הרשות העיקרית, מה שאמור להיות שלו, את זה הוא עושה. ואז מה קורה לאחר מכן? מתברר לו שאם הביטול תורה שהוא עושה, אז בעצם מה הוא עושה? ביטול תורה גורר עוד ביטול תורה. ואז מתברר לו שהוא מתעסק עוד ועוד ברשות שהוא לא היה אמור להיות שם לכתחילה. ואז מתברר שהוא נסחף, והוא נגרר לעוד עיסוק, ועוד כיבוי שריפה, ועוד כיבוי שריפה. כי המבטל תורה, מעוני, סופו לבטל, זה המבטל, המבטל תורה, בהתחלה הוא ביטל קצת, לאחר מכן מה יהיה? מבטל תורה, בסוף ביטל אותה מהרבה. הוא ביטל אותה, ביטל את התורה, אבל אז יהיה יותר ויותר. מדוע? מכיוון שהוא הפך את התורה לארעי, ואת המצוות, ואת העולם הזה, לקבע. לכן קודם כל חג הסוכות, מה לעשות? לחזור בתשובה, בשמחה, ואז להפוך את כל העולם למה? להרי, דירת הרי. ואז לאחר מכן שתגיע שמחת תורה, מה יהיה? את התורה עצמה נהפוך לקבע. לכן יש יגיעה ועמל התורה. יגיעה מה זה? התנתקות מעולם החומר זה סוכות. ואז יש לנו את מה? את העמל בתורה, מה זה? זה שמחת תורה, זה השלב האחרון, זה השלב לאחר מכן. מצוין. מה אתה אומר? מה אומרים? טוב מאוד. אז אם ככה, אז זה הרצף והסדר שיש לנו בימים הנוראים. סוכות, אחרי עשרת ימי תשובה, ואז לאחר מכן מגיעה שמחת תורה. אז בואו ונסיים. אם דיברנו על הנושא של סוכות בעריכות, מה אתה אומר? אבל הסברנו מדוע. מכיוון שרק אחרי שהפכנו את העולם הזה לארעי, אז אתה נכנס לקבע. מה זה הקבע? זה הבית, זה התורה, שמחת תורה. ואז לפי זה אפשר להבין דבר נפלא מאוד בזה לסיים. פעם שנייה אני אומר לסיים, פעם שנייה תהיה אמיתי אולי. אז אם כן, אז יש לנו בשלב האחרון, שלב האחרון הוא, בעזרת השם, שלמה המלך. שלמה המלך, הוא היה בגבעון, ושם התגלה אליו הקדוש ברוך הוא, שאל אותו, מה היית רוצה? מה הוא אמר? אני רוצה חוכמה, לשפוט את העם, נכון? מצוין, כך היה, כך היה, קיבל. מה עשה לאחר מכן? מה עשה לאחר מכן? משתה, קיבל אושר, קיבל הכל. אבל מה עוד? הוא עשה מיד משתה לכל הקרובים אליו. מכאן לומדים רבותינו, מכאן שעושים שמחה לגומרה של תורה. שמעתם? מכאן שעושים שמחה לגומרה של תורה. נראה לכם הגיוני או לא הגיוני הסיפור הזה? מה הקשר? הוא לא למד, מה הוא קיבל? חוכמה, אז מה אומרים לך? קיבל חוכמה, מכאן שאתה עושה שמחה לגומרה של תורה, הוא לא התחיל. הוא רק קיבל חוכמה. מכאן מה אומרים? שעושים שמחה לגומרה של תורה. השאלה מסתדרת או לא מסתדרת? מסתדרת השאלה. מה התשובה? מה, לא מסתדרת השאלה? מסתדרת השאלה. מה? לא שומע? לחזור על השאלה. לחזור על השאלה. שלמה המלך, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה זוכה בחוכמה. מה הוא עושה מיד לאחר מכן? משתה לכל הקרובים אליו.
מצוין. מכאן אמור חזל, מכאן שעושים סעודה משתי שמחה לגומרה של תורה. שלמה המלך גמר או לא גמר? לא, הוא התחיל? בכל לא התחיל. הוא גמר? לא גמר. אז איך מכאן ראיה שעושים שמחה לגומרה של תורה? השאלה מסתדרת או לא? עכשיו מסתדר. טוב מאוד. מה אתה אומר? אתה ללמוד תורה, אני מקווה מצוין. אז, אבל למה שמחה לגומרה של תורה? תגיד שמחה להתחלה של תורה. תקשיבו טוב. תשובה נפלאה שאומרים בעלי המוסר והחסידות, תשובה נפלאה. כלי מלא מחזיק ברכה. כלי מלא מחזיק ברכה. כן? כלי מלא מחזיק ברכה. אז כל מה שסיימנו את התורה זה למה? למה זה? מה קורה אחרי שסיימנו את לימוד תורה? מה קורה אחרי שסיימנו לימוד התורה? אנחנו כלי מלא. אז אם אתה כלי מלא, מה אתה יכול לעשות? עכשיו אתה יכול ללמוד. אז כל מה שגמרת את התורה, למה זה? כדי ללמוד עוד פעם ביותר עמקות. אז אם כן, שלמה המלך קיבל חוכמה. למה הוא קיבל חוכמה? כדי להתחיל ללמוד. אז למה גמרת ללמוד? כדי להתחיל ללמוד. שהרי כלי מלא מחזיק ברכה. אז כל מה שסיימנו ללמוד, זה למה? כדי ללמוד לאחר מכן. מתוק. אז לכן עושים שמחה לגומרה של תורה. כי גומרה של תורה, כל המטרה היא להתחיל פעם נוספת, הפעם בעמקות יותר. אז מכאן ראיה משלמה המלך, שהוא קיבל חוכמה, הוא מיד עשה משתה, כי עכשיו אפשר ללמוד. אז לכן עושים שמחה לגומרה של תורה, כי אם גמרת, אתה יכול להתחיל ללמוד. אז יצא רצף נפלא מאוד. מחודש אלול, ראש השנה, ימי הדין, ימים נוראים, תשובה מהירה, תשובה מאהבה, להפוך את העולם להרי, להפוך את התורה לקבע, ובדיוק באותו זה מסיים את כל התורה כולה. ואז אתה יכול להתחיל ללמוד. עמוד לך, היום אתה צריך ללכת כבר. פשוט יש לי עוד שיעור. סליחה שאני... אמן.